אהלן, שלום לכולם. אנחנו נעבור בסרטון הזה על החומרים שאנחנו צריכים לקורס של צבעי מים. אז בואו נתחיל. אתם צריכים כמובן צבעי מים. אתם יכולים לקנות או בטיובות או סט מוכן של צבעים. אני ממליץ על הסט, זה מה שאני בדרך כלל עובד איתו. זה מגיע לקוביות כאלה, זה הקוביות של חצי קוביה. יש גם סטים שמגיעים קוביה שלמה. זאת אומרת, זה 2 קוביות כאלה. בגלל של קוביה אחת. וזה גם מגיע לכם עם מקום לערבב צבעים, אז אתם לא צריכים פלטה. וזה לפי דעתי הכי נוח לעבוד. ולהתחלה אתם יכולים לקנות סט של 12 צבעים. זו החברה שאני ממליץ עליה, של שמינקה. אני עובד עם הצבעים האלה בדרך כלל. אתם יכולים גם לקנות את הסט בטיובות. אם אתם רוצים חברה אחרת, אתם יכולים לקנות גם צבעים של ווינזור וניוטון, הסדרה של הפרופשיונל, גם צבעים מאוד איכותיים. אופציה אחרת זה אולד הולנד, קצת יותר קשה להשיג בארץ. אתם יכולים לקנות צבעים של סנלייר, גם איכותיים מאוד, או של דניאל סמית. זה טיובות קצת יותר גדולות, בדרך כלל הם מגיעים בטיובות של 5 מיליליטר. יכול להיות שגם את אלה אפשר להשיג ב5 מיליליטר. אנחנו נצטרך גם צבע גואש לבן, זה של אותה חברה של שמינקה. אנחנו נצטרך מכחולים כמובן. אני ממליץ על המכחולים של ווינזור וניוטון, סדרה 7. זה נשיער טבעי. ומבחינת גדלים אנחנו נצטרך 0. 3 אפסים. 1 שאין לי פה, אבל גם 1. מספר 2 ומספר 3. אם אתם טבעוניים, אז אתם יכולים לקנות גם מכחולים סינתטיים. מה שחשוב במכחול, שהוא שומר על החוד שלו כשהוא רטוב. אתם יכולים לראות שהוא מאוד חד, וגם שהוא חוזר לצורה שלו. מאוד חשוב. זה מבחינת מכחולים. הם צריכים ספרטוט, זה סתם חולצה ישנה. 2 צנצנות למים. 1 זה בשביל לנקות את המכחול, ו1 בשביל למים נקיים בעצם, שאנחנו נעשה איתם גלייזים של צבע. אם אתם קונים את הצבע בטיובות, אתם תצטרכו גם פלטה. אז אני ממליץ פלטה מפורצלן. הכי טוב. ומבחינת הרישום, קודם לפני הרישום בוא נעבור על הנייר. אז יש 2 סוגים של נייר, יש נייר hot press ו-cold press. בוא נסתכל על ההבדלים. רגע. אתם יכולים לראות פה, קודם כל כתוב לכם שזה נייר לצבעי מים. פה כתוב לכם hot press. ובזה כתוב לכם cold press. ההבדל העיקרי ביניהם זה הטקסטורה. אתם רואים ה-cold press הוא מאוד גס, אז אנחנו לא רוצים לבוא. אנחנו רוצים את ה-hot press שהוא מאוד חלק. כמעט ואין לו טקסטורה. אז תשימו לב שאתם קונים hot press לפחות 300 גרם ושזה 100% כותנה. זה חברה אחת מומלצת, ווינזור וניוטון. אני כרגע עובד עם ווינזור וניוטון. חברה נוספת זה סנלייר, גם מצוין. גם פה אתם יכולים לראות שזה 100% כותנה. hot press. וזה הגודל שאנחנו נעבוד עליו בדרך כלל, 36 על 26 סנטימטר.
עכשיו מבחינת החומרים של הרישום שאנחנו נצטרך מסקינג טייפ, צריך עפרונות. אתם יכולים לקנות עפרונות רגילים כאלה. אנחנו נצטרך HB, H ו או B או 2B או 3B, לא משנה. אם אתם משתמשים בעפרונות רגילים אז כמובן מחדד. אני בדרך כלל עובד עם עיפרון חודים, זה קצת יותר נוח. לא צריך לחדד כל הזמן. אם אתם משתמשים בעיפרון חודים, אז אתם גם צריכים את החודים H, 2B ו-HB. מחק פחם. כמו פלסטלינה כזאת. שאפשר ממש לעצב את זה לצורה שאנחנו צריכים. בשביל למחוק. מאוד נוח. מחק רגיל, רך. אני אוהב את הפקטיס. מאוד נוח. ועיפרון מחק כזה. גם מאוד נוח בשביל לעשות מחיקות מאוד עדינות. ועט צבעוני. אני אראה לכם אחר כך למה. כשנעביר את הרישום. אבל חשוב שהוא יהיה עם חוד מאוד חד. או דק, יותר נכון. ו-0.4. אנחנו נצטרך בשביל להעביר את הרישום בנייר פרגמנט. ונייר לרישום. עכשיו זה לא באמת משנה כל כך הנייר. הוא צריך להיות סופר איכותי. אבל הוא צריך להיות פחות או יותר בגודל של הבלוק ציור שאנחנו נצייר בזה. בסדר? וחשוב שהוא יהיה חלק, בלי טקסטורה. אנחנו לא רוצים טקסטורה לדעת. זהו, תראה בסרטון הבא.